תודה רבה לכם שהצטרפתם. קודם כל, אז כמו שאמרתי בהתחלה, שמי עמרי, אני מדריך ומיישם כאן חברת קלאוטק. בואו נתחיל ככה באופן כללי, נספר לכם קצת על קלאוטק, על מה שאנחנו עושים. אז ככה, קלאוטק היא שותפת זהב של חברת סיילספורס העולמית, כמו שמי שמכיר אותנו יודע. ככה, קלאוטק הוקמה בשנת 2012, מוקמת ברעננה, יש לנו 50 עובדים בכל העולם, אנחנו יועץ גלובלי, פרטנר ייעוץ גלובלי של סיילספורס, יש לנו יותר מ-200 לקוחות בארץ וגם בחול, ויש לנו בעצם שלושה תחומי עיסוק, PDO, ISV ו-System Integrator, אנחנו עוד שנייה נדבר על זה. בוא נסביר ככה קצת את תחומי העיסוק שלנו. אז כמו שאמרנו, שלושה תחומי עיסוק עיקריים, System Integrator, בעצם ליווי של לקוחות החל משלב האפיון, דרך שלב ההטמעה, וכמובן תמיכה שותפת, הדרכות, הטמעה של הפתרונות סיילספורס וכל מה שצריך, PDO, Product Development Outsource, בעצם סיילספורס מכירה בקלאוטק כגוף פיתוח מורשה, אנחנו מוליכים חברות מוצר לאקוסיסטם של סיילספורס, מלווים אותם בתהליך האונבורדינג לאפ אקסצ'יינג', זו שותפות ייחודית אשר ניתנה רק ל-30 חברות מסביב לעולם, והיא דורשת מומחיות עמוקה עם הפלטפורמה, והתחום העיסוק השלישי, ISV, Independent Software Vendor, וקלאוטק מספר אפליקציות שפותחו לאפ אקסצ'יינג', אפשר להוריד אותם כבר היום, כחלק ממומחיות החברה בפלטפורמה. הצוות שלנו, צוות החברה כולל כ-50 עובדים, ארכיטקטי מערכת, מנהלי פרויקטים, מנהלי מוצר, מנהלי מיישמים, אנשי QA וכולי. ככה, כל האנשים כאן יש להם הסמכות כמובן בסיילספורס, כולם אנשים מצוינים עם הרבה ידע. החברה שלנו חווה צמיחה עצומה שנה אחר שנה, אנחנו הכפלנו את כמות לקוחות ה-SMB והאנטרפרייז, יש לנו הרבה לקוחות גלובליים, מה שאתם רואים פה על המסך, זה לא מתקרב אפילו לכמות הלקוחות שיש לנו, זה ככה איזושהי טעימה, יש לנו מאות פרויקטים מוצלחים, כמו שאמרנו, יותר מ-200 לקוחות, לקוחות שצורכים שירותים שלנו על בסיס קבוע. אנחנו נעבור עוד רגע למצגת, דבר ראשון, שצריך לציין לפני שמתחילים את המצגת, זה שהגרסה הזאת, שנקראת קיץ 19, זה גרסה לתצוגה מקדימה בלבד, זה הפיצ'רים שמוצגים עדיין לא זמינים לשימוש, לכן אנחנו תמיד ממליצים, ואתם תראו את זה בכל המצגות, לא לבצע החלטות עסקיות ולא לבצע החלטות רכישה, אלא לפי מוצרים ותכונות שקיימים כרגע בתוך המערכת. לגבי השינויים ייכנסו בקרוב, על פי לוח הזמנים של סיילספורס, אפשר לעקוב על זה, אחרי זה בעצם בפרסומים שלהם. בואו נתחיל ככה את הוובינר עצמו, ניכנס לבשר של הזה, יש לנו כמה דברים ממש מגניבים להראות לכם. אנחנו נדבר קודם כל בכללי, פיצ'רים כלליים, נדבר אחר כך על סיילס קלאוד, יש לנו כמה דברים מגניבים שם, אימיילים, סרוויס קלאוד, נראה כמה דברים קטנים בסרוויס קלאוד, ונדבר על דוחות ודשבורדים. יאללה, בואו נצלול לתוך הדברים, לתוך הבשר, נדבר על פיצ'רים כלליים שיש לנו בתוך סיילספורס בריליס הזה. הדבר הראשון שאנחנו נדבר עליו זה השדרוג לנושא הרשומות הקשורות, אחד הדברים לפני שאנחנו מתחילים, וזה חשוב להגיד, שכל הפיתוחים שאתם וכל השדרוגים שאתם תראו, אנחנו הכל נדבר על לייטנינג, אנחנו לא נדבר על קלאסיק, רוב הפיתוחים ורוב הדברים שסיילספורס עושה כרגע משחררת, היא משחררת ללייטנינג, אז מי שלא עבר ללייטנינג, אז קדימה, חשוב מאוד, חשוב לראות, ואתם תראו שכל הפיצ'רים אנחנו נדבר בלייטנינג, וכל השיפור. בואו נדבר ככה על השדרוג שיש לנו בנושא הרשומות הקשורות, בעצם סיילספורס מה שהיא משחררת בסמר 19 זה שדרוג לכל נושא הרשומות הקשורות, עד עכשיו הרשומות הקשורות, כמו שראינו אותן בלייטנינג, גם היו די בסיסיות, היה אפשר להציג בעצם רק עד 4 עמודות, אי אפשר היה לעשות כל מיני פעולות, אי אפשר היה לסדר, זה היה משהו מאוד בסיסי, ועכשיו יש לנו אפשרות לשדרג את זה, זה משהו שצריך איזשהו כמה קליקים של מישהו שמנהל מערכת,
אבל זה, ברגע שעושים את זה, זה דבר ממש מגניב. אז היתרונות של המראה החדש הזה, בואו נראה אותו רגע. ככה בואו נראה את האזור של הרשומה הקשורה, איך שהוא נראה החדש. אוקיי, אז כמו שאמרנו בעצם, עד היום, קודם כל, אי אפשר היה לראות יותר מ-4 עמודות כאן. אוקיי, היה לנו עד 4 עמודות, לא היה לנו הרבה אפשרות גם לשחק עם הגודל שלהם. אוקיי, עכשיו יש לנו בעצם אפשרות גם לעד 10 עמודות, גם אפשרות בעצם לסידור לפי סדר עולה או יורד, ויש לנו ככה יותר מידע כאן, יותר אפשרות למידע, ואפשרות לעשות כל מיני פעולות בתוך הרשומה הקשורה עצמה. זה דבר שמגדיל לנו בעצם את האפשרויות ככה לראות מידע, לראות מה שאנחנו צריכים ולעשות פעולות, ככה איזה פעולות שאנחנו צריכים בתוך הרשומה הקשורה, מקום שאנחנו עובדים בו הרבה בתוך הסלס. עוד דבר שיש בתוך הנושא הזה, זה הנושא של wrap text, מה שנקרא בתוך סיילספורס. אם אנחנו בעצם רואים שיש כאן איזשהו עמודה, שיש בו בעצם טקסט, ואם יש לנו בעצם, אנחנו רוצים להגדיל את העמודות האחרות על חשבונה, אנחנו יכולים לראות שבעצם נחתך לנו כאן טקסט, יש לנו אפשרות בעצם ללחוץ כאן על wrap text, ואז מה שקורה, בעצם העמודה תתאים את עצמה לגודל של הטקסט, ואז יש לנו אפשרות לראות יותר מידע. בואו נעבור לדבר הבא, אחלה פיצ'ר, הדבר הבא גם, הפיצ'ר הבא גם פיצ'ר מגניב, בעצם פילטרים בתוך הרשומות הקשורות, כמו שדיברנו קודם על הרשומות הקשורות, יש לנו השדרוג בנושא הזה, בעצם מה שקורה היום זה שבתוך הרשומות הקשורות, לפעמים יש לנו הרבה מידע, הרבה דברים, יש לנו הרבה רשומות לקחת מהם מה שאנחנו צריכים, ובעצם מה שסיילספורס משדרגת לנו, זה בעצם נותנת לנו אפשרות לראות את הדברים בצורה, לעשות פילטר בצורה מהירה. עכשיו מה שחשוב להבין לגבי הפילטר הזה, שאנחנו עוד שנייה נראה אותו, זה שהוא נועד רק לסשן הזה. זאת אומרת, זה משהו שלא נועד לשמירה, או לאיזושהי לוגיקה קבועה לרשומה הקשורה שלכם, אלא בעצם אני לוחץ, אני עושה איזשהו פילטר, אני רואה את המידע שאני צריך, עושה את הפעולות שאני צריך, ובעצם אני יכול להמשיך הלאה. בואו נראה ככה איך זה נראה. זה לדעתי דבר ממש, ממש מדליק, נותן לי ככה יותר אפשרויות לסנן מידע, אני לא צריך לעבוד קשה. בואו נראה ככה זה, יש לנו כאן, כמו שאתם רואים, איזשהו רשומה קשורה של הזדמנויות, יש לנו כאן הרבה מידע, אנחנו רוצים רק את ההזדמנויות שהן במסע ומתן, מה שנקרא negotiation. אז הלכנו כאן לפילטרים, לחצנו כאן על האזור של הפילטר המהיר, ובעצם אני רוצה רק את אותו סוג של זה, יש פה כל מיני סוגים של פילטרים שמכינו אותם מראש, בואו נלחץ כאן apply, וברגע שלחצנו apply, בעצם קיבלנו את הפילטר הזה, ובעצם אנחנו יכולים להתחיל לעשות את הפעולות שלנו, להתחיל לראות את המידע שלנו. זה הרעיון בפיצ'ר הזה, בפיצ'ר ממש מדליק, בשביל ככה לראות את המידע בצורה יותר יעילה. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. אוקיי, השדרוג הבא, גם ככה בתוך הדף, זה בעצם הנושא של פעילויות. אוקיי, עד היום הנושא של פעילויות בלייטנינג היה נראה בצורה מאוד מסוימת, זה נקרא סגנון טיימליין. מה סגנון טיימליין? סגנון טיימליין זה בעצם אפשרות לראות ככה איזה דברים הולכים להיות לי הבאים, זה סגנון מאוד פשוט, זאת אומרת אין לי הרבה מידע כאן, איזה פגישה הולכת להיות לי, איזה אבנט יש לי, איזה אירוע, ואני לא רואה פה הרבה מידע קדימה, אני רואה פה ככה קצת מידע, אני יכול לעשות טיפה פילטרים, אבל זה לא נותן לי יותר מדי לראות קדימה, ואני רוצה בעצם, מה שסיילספורס משדרגת לנו, זה לעשות את הפעילויות בעצם בסגנון Related List. כמו שראינו קודם, ה-Related List יש לו קצת יותר כוח מבחינת המידע שהוא יכול להראות לנו, ככה זה משהו טיפה יותר עוצמתי, ולכן אנחנו בעצם יכולים להחליט בין שתי האפשרויות האלה, האפשרות הזאת היא ככה קצת יותר חזקה מבחינת מידע שאנחנו רואים פעולות שאנחנו יכולים לעשות, והאפשרות הזאת היא טיפה יותר, יותר פשוטה, טיפה יותר פשטנית, ככה לראות את הדברים בצורה יותר רכה. בואו נראה איך זה נראה בתכלס בתוך המערכת.
אוקיי, אז יש לנו שוב איזושהי רשומה בתוך החשבון, ובעצם יש לנו כמה פעילויות כאן. אוקיי, אז כמו שראינו קודם בתצלום, בעצם עד עכשיו היה לנו איזשהו טיימליין, ועכשיו אנחנו מקבלים בעצם את האזור הזה, בדומה מאוד לכל רשומה קשורה שיש לנו בתוך המערכת. באותו אופן אנחנו יכולים לראות פה ככה דברים מרחוק, אנחנו יכולים לסדר לפי, אנחנו יכולים לראות לפי תאריך, מה נמצא בטאסק ומה הוא טאסק ומה הוא לא טאסק, מה הוא איבנט, למי זה מיועד, למי זה קשור, ואני יכול בעצם להיכנס לרשומה עצמה של הפעילות ולהתחיל לעשות בו פעולות. אוקיי, אז זה משהו יותר, טיפה יותר חזק, טיפה נותן לנו יותר מידע. בואו נעבור הלאה. אוקיי, הדבר היפה הבא שסייספורס הכינו לנו ככה לכבוד הקיץ, זה נושא הסקרי. אוקיי, עד עכשיו בעצם סייספורס בנתה את כל נושא הסקרים ככה שיהיה משהו די נחמד, שאנחנו נוכל לקבל פידבק מהלקוחות שלנו, אבל עד עכשיו בעצם כל הנושא הזה היה בתשלום איזשהו רישיון מסוים, היינו צריכים לרכוש איזשהו רישיון, ועכשיו בעצם סיילספורס פותחת את זה לכל סוגי הרישיונות, כל מי שיש לו רישיון סיילספורס בעצם יכול להשתמש בכלי הסקרים הזה, בעצם לקבל פידבק, כמובן לבנות סקרים, לקבל פידבק מהלקוחות, ולעשות גם אנליזה של הסקרים האלה. חשוב לזכור ש עם כל הטוב הזה, התשובות מוגבלות ל-300 תשובות. זאת אומרת, אני יכול לקבל עד 300 תשובות בתקופה מסוימת בחינם, ואז הוא בעצם צריך איזושהי חבילה נוספת, אבל עדיין מי שמשתמש ככה קצת בסקרים, משהו קטן, יכול לבנות איזשהו סקר מאוד פשוט. זה מאוד מאוד נחמד, יש בילדר, יש איזשהו סטודיו מובנה, שנותן לנו בעצם אפשרות לעשות סקרים בצורה מאוד מאוד נחמדה. בואו נראה ככה סתם בשביל שתראו את הבילדר הזה שסיילספורס בעצם נותנת לנו. יש לנו כאן אפשרות להכניס טקסט, לבנות בעצם דפים, גם דפים, דפי נחיתה, גם דפי תודה, ולהוסיף בעצם דפים, ככה כמה דפים של שאלות, וגם בעצם אפשרות לשלוח דרך לינק או דרך אימייל, וכאשר אנחנו מקבלים איזושהי תשובה, אנחנו יכולים לעשות ככה אנליזה לתשובות, לעשות איזה שהם מין דוחות קטנים כאלה, ברגע שאנחנו מקבלים את התשובה, באופן אוטומטי סיילספורס יודעת לקשר את זה לאותו סקר, ואנחנו יכולים לעשות איזה שהם אנליזות. אז זה עוד משהו מגניב שסיילספורס ככה הכינה לנו. בואו נעבור הלאה. אוקיי, עוד משהו שיש לנו בנושא הכללי. בעצם עד היום, כמו שאתם יודעים, אנחנו משתמשים גם בלייטינג וגם בקלאסיק בכל נושא החיפוש הגלובלי. בסדר, כלי יפה מאוד, בלייטינג יש לנו גם הצעות וכל מה שאנחנו צריכים, אבל לפעמים יש ככה הרבה תוצאות ואני לא בדיוק יודע מה אני צריך, אני עובד על כמה דברים במקביל ואני רוצה לראות בעצם את הדברים שהם רלוונטיים ביותר אליי. אוקיי, אז זה נכנס לנו עכשיו בגרסה הבאה, מה שנכנס זה בעצם שני דברים בתוך החיפוש הגלובלי. דבר ראשון שאנחנו מקבלים, זה בעצם מה שנקרא Top Results, זאת אומרת שסיילספורס בעצם מודדת איזה אובייקטים בתוך המערכת, איזה אזורים בתוך המערכת אנחנו משתמשים, המשתמש נוגע בהם בצורה הכי מקסימלית, זאת אומרת הכי הרבה, ולמעשה ברגע שאנחנו מחפשים איזשהו משהו, היא נותנת לנו את הטופ ריזולטס לפי אותם אובייקטים שאני נוגע בהם במיוחד. זה הדבר הראשון שאנחנו מקבלים. דבר שני שאנחנו מקבלים, בעצם מספר לכל אובייקט שאנחנו חיפשנו, כל אובייקט שקיבלנו תוצאות, בעצם כמה תוצאות קיבלנו בו. אוקיי? זאת אומרת שאם חיפשתי איזושהי חברה מסוימת, נגיד במקרה הזה אקמי, סתם איזשהו משהו גנרי שסיילספורס נותנת, בתוך הסביבה שלה, ואז בעצם אם קיבלתי יותר מ-5 תוצאות, אני יכול לראות את המספר הזה ולהגיד, אוקיי, יש לי כאן הרבה הזדמנויות, ואני יכול לעשות איזה פעולות שאני צריך לקבל. אוקיי, בואו נראה את זה ככה בפועל. אוקיי, אז ראינו את זה גם בתמונה, אבל נראה את זה ככה בפועל. אני חיפשתי כאן בחיפוש הגלובלי את הנושא הזה, סתם איזשהו חיפוש כללי, זה רק לדוגמה כמובן. יש לי ככה אקאונט אחד, 3 קונטקטים, אני באמת מתעסק באקאונט, בגלל שככה בתצוגה אני התעסקתי בזה, אז המערכת יודעת שהתעסקתי באקאונטים,
ואתה נותן לי טופ ריזולט לפי זה, לא לפי המצפר. אוקיי? וכמובן, בהזדמנויות, בגלל שיש לי הרבה הזדמנויות גנריות פה שהכנסנו, אז בעצם יש לי יותר מחמש הזדמנויות, אני יכול ללחוץ כאן, ואז זה מביא אותי בעצם לתוצאות, ואני יכול להתחיל לעשות את הפעולות שאני צריך, או להיכנס לרשומות, או לעשות כל מה שאני צריך בתוך המערכת. אז זה הפיצ'ר המדליק הזה. בוא נעבור ככה לדבר הבא. כל נושא האבנטים. אוקיי, עד עכשיו היה לנו אירועים, כמו שאתם יודעים, כל מי שמשתמש במערכת, כל מי שמכיר בעצם יכול ליצור אירועים, אירוע מסוג כזה, אירוע מסוג כזה, לקשר לו חשבונות, אנחנו מכירים את זה. הדבר החדש שנכנס לנו עכשיו זה כל נושא האירועים החוזרים. עד היום שרצינו ליצור אירוע חוזר, נגיד הישיבה הזאת או הפגישה הזאת עם הלקוח התקיימת באותו שבוע, בעצם אני לא יכולתי לעשות את זה, הייתי צריך לעשות את זה בצורה ידנית, או ליצור את זה כמה פעמים, או שלא יכולתי, לא היה זמן להתעסק עם זה. בעצם מה שסיילספורס הכניסה לנו עכשיו, זה מה שנקרא הכפתור של הריפיט, או האזור של הריפיט. כל מה שאני צריך לעשות זה לחוץ על הריפיט, ואני מקבל בעצם איזושהי אופציה מובנית לעשות אירוע שהוא אירוע חוזר. בואו נראה ככה איך זה פועל. לחסוך לנו הרבה עבודה, לא, אין צורך לעשות דברים כמה פעמים. אוקיי, נראה שיש איזושהי בעיה. לא קרה שום דבר, תמיד יש בעיות. בוא ניצור איזשהו אבנט חדש. כמו שאנחנו רואים, אנחנו מכניסים כאן את הנושא, כמו שאנחנו מכירים, זה האופן הרגיל. השינוי העיקרי, או השינוי שיש לנו כאן, או השדרוג, זה שיש לנו את הכפתור ריפיט הזה. זה נותן לנו בעצם אפשרות, כמו שאמרנו, לחזור על אותם אבנטים, על אותם אירועים. בוא נגיד שאנחנו רוצים לעשות את האירוע הזה פעם בשבוע, אז אנחנו לוחצים frequency weekly, אני טיפה אגדיל את זה, למי שהמסך ככה, הפריקוונסי הוא על weekly, אני יכול לבחור על באיזה יום אני עושה את האירוע הזה, בוא נבחר את זה ביום ראשון, ואני יכול לבחור בעצם מתי זה נגמר, וכמובן להכניס את כל הדברים, ולמי הוא מיועד, ולמה האירוע הזה קשור, ואני לוחץ על save, ולאחר שאני לוחץ על סייב, בעצם ייווצר לי אותו אירוע, בעצם כמה וכמה אירועים שהם חוזרים על עצמם, ככה באופן קבוע. בואו נעבור ככה לדבר הבא, אחלה פיצ'ר. עוד דבר קטן שיש לנו, שקטן אבל יכול להיות מאוד משמעותי, זה כל הנושא של חיפוש פיקליסטים בליסט ויוז. אוקיי, עד עכשיו בעצם היה לנו אפשרות לחפש בתוך ה-List View, יש בעצם בתוך ה-List View איזשהו אזור של איזשהו עמודה של חיפוש, כמו שמי שמשתמש במערכת מכיר, אבל עד עכשיו בעצם היא הייתה מתעלמת מכל הנושא הפיקליסטים, וחשוב מאוד לדעת את זה, כי כמובן כדי שאנחנו לא נפספס שום מידע, אם אני רוצה לחפש לפי איזשהו פיקליסט, אני רוצה שהמערכת תמצא לי בזה, תמצא לי את זה, לא תתעלם לי משום מידע, אז ככה עכשיו זה באמת נכנס, בוא נראה איך זה נראה, ככה, כדי שנראה שזה לא מתעלם לנו באמת, אוקיי, יש לנו כאן איזשהו list view, זה סתם איזשהו משהו שאני יצרתי, וכאן יש פיקליסט, מקוסטם, פיקליסט משלי שאני יצרתי, כדי שתוכלו לראות את זה, קראתי את זה business value property, פריוריטי זה לא משנה, אוקיי, אני רוצה כאן בעצם לחפש רק מה שהי, אני לוחץ על Enter, ובעצם אני מוצא כאן את ההי, שזה בעצם פיקליסט, והמערכת כבר לא מתעלמת לי מזה. אז זה פיצ'ר קטן, אבל חשוב מאוד, חשוב לשים לזה לב. אוקיי, אז סיימנו לדבר ככה על הדברים הכלליים, בואו נעבור לכל נושא ה-Sales Cloud, יש לנו כמה דברים מגניבים כאן, כולל הפתעה שאנחנו... אנחנו הבטחנו לכם, מי שנרשם לוובינר. אוקיי, אז הדבר הראשון שיש לנו, באמת פיצ'ר שחשוב, נראה לי לכל לקוח שמשתמש בהזדמנויות, כל נושא ה-contact roles, כל ה-contact roles בהזדמנויות. בסדר, עד היום בעצם, כאשר אנחנו יצרנו הזדמנות, וכמובן אחד הדברים החשובים ביותר בהזדמנות עסקית, זה לדעת מי האנשים שקשורים אליה, ומה התפקידים שלהם, ככה שאני אוכל לנתח בעצם את הערך העסקי שלהם, ומה צריך לעשות עם איזה פעולות צריך לעשות עם כל אחד,
מה התפקיד שלו בתוך המערכת. עד עכשיו בעצם לא הייתה לי אפשרות מאוד נוחה לעשות את זה, הייתי צריך לעשות את זה אחד אחד, וזה לא, זאת אומרת היה איזשהו ויזרד כזה, אבל הוא לא היה נוח. עכשיו ככה קצת בפיצ'ר החדש שיפרו אותו, בוא נראה ככה את השיפורים, איך זה נראה. אז יש לנו איזושהי הזדמנות, זה כמובן הכל לדוגמה. אני רוצה להוסיף איזשהו קונטקטור, אני רוצה להוסיף קונטקטור מסוים. הדבר הראשון שאנחנו יכולים לראות זה שסיילספורס בעצם יצרה הפרדה בין האפשרות להוסיף אנשים, קונטקטים, אנשי קשר, לבין לערוך אותם. אוקיי, ההפרדה הזאת היא מאוד חשובה, שאנחנו נוכל ללכת ישר לעריכה אם אנחנו צריכים, או ישר להוספה. בואו נלחץ כאן Add Contacts. ובעצם מה שאנחנו מקבלים זה בעצם לפי מה שאנחנו בחרנו, את אותם אנשי קשר שהם רלוונטיים, שהם קשורים לאותה רשומת, לאותה הזדמנות, אנחנו כבר מקבלים אותם, אנחנו לא צריכים להוסיף אותם אחד אחד, ואנחנו יכולים לבחור ביניהם, כמובן כאן יש לנו חיפוש, וברגע שאנחנו לוחצים Next, למעשה אנחנו יכולים לבחור את התפקיד, בחרנו פה את Howard Jones, ויש לנו כאן רשימה של תפקידים מובנית, ואנחנו יכולים לבחור את התפקיד, וברגע שאנחנו לוחצים Save, זה בשלוש קליקים נוסף לנו, ואנחנו לא צריכים לעשות עוד עבודה, אך משהו באמת מקצר לנו את התהליכים, ועבודה עם הזדמנויות. עוד משהו שאנחנו מדבר עליו, זה נושא הטריטוריות, יש לנו באמת שיפור בנושא הטריטוריות, מי שמתעסק בזה, זה חשוב, עד עכשיו בלייטניק זה היה טיפ-טיפה מוגבל, עכשיו אנחנו עוברים ככה, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, סיילספורס מכניסה את כל הדברים לאט-לאט ובצורה מאוד מאוד טובה לתוך הלייטנינג, אז זה חשוב מאוד. אז כל נושא הטריטוריות בעצם ככה נכנס לזה, והדבר הראשון שאנחנו נראה, הפיצ'ר שאנחנו נראה, זה איך בעצם משייכים טריטוריה לחשבון לטריטוריה. בסדר, אנחנו רוצים לקחת איזשהו חשבון, אנחנו רוצים להוסיף אותו לטריטוריה, עד היום לצערנו היה צריך ללכת חזרה לקלאסיק, לעשות את הדבר הזה בצורה ידנית, וזה היה מאוד לא נוח. מה שסיילספורס הוסיף לנו היום, זה בעצם אפשרות לעשות את זה מכפתור מובנה בתוך החשבון. מה שחשוב להבין זה שכמובן מי שיוצר כאן טריטוריות, צריך טיפה עבודה של אדמיניסטרטור, צריך לעשות להוסיף פה את הרשומה הקשורה הזאת, וצריך ליצור את הטריטוריות. אז ככה טיפה עבודה, אבל זה לא הרבה מדי עבודה, אפשר לעשות את זה, מי שאדמין מתעסק עם זה, יודע לעשות את זה ממש בקלות. בואו נראה ככה, אני עשיתי טיפה עבודה לפני, כדי ככה לתת לכם דוגמה איך זה נראה. כמו שאתם רואים, יש כאן את האזור הזה של ה-Assigned Territories, אני רוצה בעצם להוסיף איזושהי טריטוריה, טוב, יש לי כאן, אני נמצא כאן במסך החשבון, אני נוחץ כאן Assigned Territories, אני הוספתי טריטוריה ככה מראש, ובצורה מאוד קלה, אני בוחר כאן ולוחץ Save, ואז הטריטוריה הזאת בעצם משוייך, החשבון הזה משוייך לאותה טריטוריה, וכמובן אני מקבל את כל המידע, מתי עשיתי את זה, לאיזה מודל זה שייך וכו', אם זה פעיל או לא פעיל, אז זה הפיצ'ר הזה, פיצ'ר בהחלט מי שמתעסק בטריטוריות חשוב מאוד. עוד משהו קטן בנושא הזה לאדמינים שבינינו, מי שמתעסק ככה לתור האחורת של המערכת, מי שלא יודע עד היום כדי להתעסק בכל הנושא של הטריטוריות, כדי לערוך את האובייקטים שקשורים לטריטוריות, היינו צריכים גם ללכת ללייטנינג, לא היינו יכולים למצוא את זה באובייקט מנג'ר, זאת אומרת, כל האחורה היה לא חשוף בלייטנינג, וחשוב מאוד להישאר ככה באותו קו, כדי לא לעבור, לא לעשות עבודה ככה יותר קשה, אז מי שאדמין ומתעסק בדברים האלה, יש לו חדשות טובות, מהיום אפשר בעצם למצוא את כל הנושא הטריטוריות בתוך האובייקט מנג'ר, בתוך הסטאפ, ואפשר ככה לעבוד, לערוך, לעשות כל מה שאנחנו צריכים, ולא צריך לעבור לקלאסיק, ולא צריך לעשות שום דבר, עבודה הרבה הרבה יותר קלה.
בוא נעבור הלאה, לפיצ'ר קטן ומגניב, שאני אישית אוהב אותו מאוד. כמו שאנחנו יודעים, ככה, אנשי מחירות, כל מי שמתעסק בהזדמנויות או בכל אובייקט אחר, ככה, כשהוא משיג, לפעמים אנחנו רוצים לתת לו טיפה עידוד, טיפה זה, טיפה ככה, הוא עשה איזושהי עבודה טובה, אנחנו רוצים לתת לו עוד קצת, ככה, איזשהו בוסט. מה שסלספורס הכניסה לנו זה מה שנקרא קונפטי. הקונפטי, מה שהוא נותן לנו לעשות, זה כל מי שבעצם מגיע לאיזשהו שלב מסוים בהזדמנות, מתוך הפס, מה שנקרא, הפס זה בעצם האזור שלנו שנותן לנו בעצם אפשרות לעקוב אחרי איזה שלב המחירה שלנו נמצאת. אז בעצם ברגע שאנחנו מגיעים לשלב מסוים, אנחנו מקבלים חגיגת קונפטי קטנה כזאת, ממש נחמד, נותן איזשהו בוסט, הרגשה טובה כזאת, מי שראה איזה גם פייסבוק ועוד אפליקציות נותנות בעצם איזושהי אפשרות גם למשתמשים לעשות מין קונפטי קטן כזה, אז זה ממש משהו קטן ומגניב, אבל ככה זה יכול להיות משמעותי להרגשה טובה. מה שחשוב לזכור לגבי זה, זה שזה לא, אני אראה את זה בהזדמנות, אבל זה לא משהו שהוא מיוחד להזדמנויות בלבד, אפשר לעשות את זה בכל בעצם אובייקט של מחירות שיש לו את הנושא הזה של הפס. שוב, זה צריך טיפ-טיפה עבודה מצד מאחור של המערכת, אבל זה לא מאוד מאוד מורכב, משהו ממש נחמד ככה לתת איזושהי הרגשה טובה. בוא נראה ככה איך זה נראה. אוקיי, אז ההזדמנות הזאת בעצם נמצאת בשלב של הצעה, אבל אנחנו רוצים בעצם לסגור אותה, ואני קבעתי מראש שכשסוגרים איזושהי הזדמנות בעצם אני אקבל איזשהו קונפטי כזה, אז אני אלחץ כאן על קלוז, ואני אבחר קלוז 1, כמובן עשיתי את זה רק בקלוז 1, מי שקלוז לוסט לא מקבל, אז כל הרעיון הוא לתת עידוד, ובעצם ברגע ששיניתי את הסטייג', כמו שאתם רואים, יש לנו ככה איזה חגיגונת קנה כזאת, לתת ככה איזושהי הרגשה טובה למי שעשה מחירה, מי שעשה את העבודה כמו שצריך. יופי, בוא נמשיך הלאה. בוא נדבר קצת על נושא האימיילים, דבר שנכנס חזק בריליס הזה. דבר ראשון שאנחנו מדברים לגבי נושא האימיילים, זה נושא המקור של קובץ מצורף. כל נושא הקבצים המצורפים קיים לנו כבר בלייטני כמובן, עובד מצוין. דבר שאנחנו רוצים תמיד לדעת, זה איך בעצם מה המקור בעצם, או לאן משוייך כל קובץ. זאת אומרת, אני מעלה איזשהו קובץ מסוים, ואני צירפתי אותו לאיזשהו מייל, ועכשיו אני לא זוכר, צירפתי אותו ללקוח, לא צירפתי אותו למה הקובץ הזה קשור, לא תמיד אני יודע, אני רוצה בעצם אפשרות לדעת את זה בבת אחת, ככה באיזשהו מבט על, חשוב מאוד כשאני מנהל קבצים, שאני שולח להרבה לקוחות, מי שמתעסק פה בשירות, מצלם ככה, בעצם ברגע שאני, יש לי את העמודה הזאת של הסורס, ובתוך העמודה הזאת אנחנו עוד רגע נראה, ברגע שצירפתי את זה לאיזשהו מייל, אז אני מקבל את הקישור למייל הזה, ואז אני יכול לדעת לאן בדיוק שלחתי ומה כתבתי, ואז אני לא מתבלבל, מה בדיוק עשיתי עם הקובץ הזה. בואו נראה איך זה נראה. כמו שאתם רואים כאן, אני רואה איזשהו משהו כללי, מה שם הקובץ, ויש לי כאן פיילס, כמו שאתם רואים כרגע, עמודה סורס נמצאת, היא קשורה לקייס הזה, אני בעצם סירפתי את זה לאיזשהו קייס, ועכשיו בואו נצרף את זה ככה איזשהו אימייל, כדי שנוכל לראות שבעצם היא צורפה לאימייל, ואנחנו יודעים למה היא צורפה, ואנחנו נלחץ פה על הפאץ' פייל, יש פה גם דברים חדשים, אנחנו עוד שנייה נראה את הדבר הזה, יש פה דבר ממש מגניב, שקשור ל-related, אני לוחץ כאן send, יש לי איזושהי הודעה כאן שקשורה לקבצים המצורפים, ובואו נחזור שנייה לרשומה הקשורה, אז זה הקובץ שלנו, אנחנו לוחצים על הרשומה הקשורה של files, וכמו שאנחנו רואים, בעצם נוצרה לנו עוד שורה, שבה בעצם אנחנו יכולים לראות שצירפנו את הקובץ לתוך המייל הספציפי הזה, כמו שאתם יכולים לראות, ה-case number, כל הדבר הזה,
אנחנו לוחצים על זה, אנחנו גם יכולים לראות את התוכן של המייל, זאת אומרת מה שכתבתי וכמובן מה שמצורף. כאן בצד ימין אני יכול לראות שצירפתי את זה. אז זה פיצ'ר קטן ומגניב, ממש יכול לחסוך עבודה, לא להתבלבל במיילים שאנחנו שולחים. בואו נעבור הלאה. עוד דבר שבעצם אנחנו ראינו את זה לפני רגע, אבל חשוב להתמקד על זה, זה כל נושא התמונות במיילים. עד היום בעצם בתוך המיילים שאנחנו שולחים מסיילספורס, לא הייתה לנו אפשרות להוסיף אימג'ים, לא הייתה לנו אפשרות להוסיף אימג' בתוך מייל. חשוב מאוד לעשות את זה, לפעמים אני צריך איזשהו משהו שיווקי, אני רוצה להוסיף עוד משהו, משהו מהווב, משהו מהמחשב שלי, לא הייתה לי אפשרות לעשות את זה, אני רוצה ככה לעשות את הדבר הזה בצורה קלה, אז זה משהו שסיילספורס הוסיף עלינו, ממש חשוב ככה לראות את זה. בואו נראה איך זה עובד, דבר ממש מגניב. כמו שראינו קודם, אנחנו בעצם הוצאנו איזשהו מייל מתוך סיילספורס, ובעצם יש לנו את האפשרות הזאת של ההוצפה של, של אימג, של תמונה. אז יש לנו כאן קומפוז. הקומפוזר בעצם נותן לנו את האזור הזה, אני מקווה שרואים את זה, אני טיפה אגדיל, אני מקווה שרואים. יש לנו את האייקון הקטן הזה של התמונה, ויש לנו שתי אופציות. או שאנחנו לוקחים מהמחשב או מעלים, או שאנחנו יכולים לקחת גם מהאינטרנט, אוקיי, Web Image, ולתת לו איזשהו description. אם אני לוחץ כאן על Upload, עכשיו זה מגיע כמובן לגוף המייל, בואו נעשה Insert, וכמו שאנחנו רואים, יש לנו בתוך הקומפוזר, אנחנו מקבלים בעצם את הקובץ הזה, אנחנו יכולים לשחק איתו, וככה זה משהו שהוא טוב לנו מאוד, אם אנחנו צריכים להוסיף איזושהי דוגמה או משהו שיווקי, משהו למחירה, משהו לשירות, זה דבר מצוין. אוקיי, בואו נדבר ככה על Service Cloud, מה שיש לנו. אחר כמה חידושים, דבר ראשון והחידוש היפה מאוד שסיילספורס הכניסה לנו בסאמר 19, זה נושא של איחוד של קייסים. אוקיי? כמו שאנחנו יודעים, אנשים פונים בפניות שירות, ולפעמים פניות שירות חוזרות על עצמם, האמת שלפעמים זה הכלל ולא הפרט, הרבה פעמים חוזרים, נציגים מכניסים כמה דברים אותו דבר, לקוח מתקשר כמה פעמים, שולח כמה פעמים מייל, כדי בעצם לאחד מקרה שירות, קריאות שירות, היינו צריכים בעצם לעשות איזשהו משהו חיצוני, להוציא איזושהי אפליקציה חיצונית, היום עד 3 קריאות שירות, יש לנו אפשרות לעשות את זה בתוך הסיילספורס עצמו, כלי מובנה, מאוד פשוט, כלי ממש ממש טוב, בואו ככה נראה איך זה עובד. אוקיי, אז יש לנו ככה כמה קריאות שירות, כמובן קראתי להם קייס 1, 2 ו-3, זה לא משנה ממש. אוקיי, ברגע שאני נמצא בליסט ויו כאן, למעשה יש לי כאן את שלושתם, ברגע שאני בוחר שלושה, יש לי כאן מרג' קייסז, אני לוחץ על כפתור מרג' קייסז, אני יכול לעשות את זה עד 3, ובעצם אני בוחר את המאסטר, אני יכול לבחור את המאסטר בכל אחד מהשורות, זאת אומרת אני יכול להגיד שב-ID המאסטר יהיה זה, ובסאבג'קט, בנושא המאסטר יהיה זה, ויש לי עוד שדות, אני לא חייב דווקא את השדות האלה, ובעצם כל מה שאני צריך לעשות זה ללחוץ על Next, וללחוץ על Merge, ובעצם במטה קסם, הקייס הזה נהיה משהו אחד, ובעצם כל הקייסים האחרים התמזגו לתוכו מבחינת המידע שקיים בהם. אז זה פיצ'ר מגניב, לדעתי פיצ'ר שבהחלט שווה להשתמש בו, ככה לחסוך לנו זמן, ולחסוך לנו את הכפילויות שיש לנו הרבה פעמים בנושא השירות. אוקיי, זה דבר שאנחנו ראינו אותו, מי ששם לב, מי שיש לו עין חדה, ראה את הדבר הזה קודם, אבל זה דבר שחשוב מאוד לראות, לא רק בקייסים, אבל בכל הנושא של צירוף קובצים. בעצם, כאשר אנחנו צירפנו קובצים עד היום, הייתה לנו בתוך הרשומה עצמה, היה לנו כמה אופציות מאוד מצומצמות כדי לצרף, ובעצם כשאנחנו מצרפים את
לתוך אימייל את הקבצים, אנחנו לא יכולנו לדעת, לא יכולנו לגעת בעצם בקבצים שמצורפים לאותו קייס. זאת אומרת, אם אני צירפתי לדוגמה בשירות איזושהי תמונה של דבר מסוים שאני רוצה להראות ללקוח, אני רוצה בעצם, אני רוצה שזה יהיה מצורף לאותה רשומה, לאותו מייל, מאותה רשומה, ואני לא יכול לעשות את זה, כי אני לא יכול לגעת. והדבר החדש שיש לנו, בעצם ה-related file, בתוך הצירוף לתוך מיילים, אז מי ששום, מי שיש לו עין חדר ראה את זה קודם, אבל אנחנו נראה את זה ככה בפועל. בוא נראה איך זה נראה. אוקיי, אז המקרה הוא מקרה מאוד פשוט, אני רוצה בעצם לשלוח איזשהו מייל מתוך הקייס הזה, ויש לי קבצים שקשורים לאותו קייס, ובעצם אני רוצה, לא רוצה לעבוד קשה, אני רוצה בעצם את אותם קבצים שקשורים לאותו קייס, לאותה בקשת שירות, אני רוצה בעצם לצרף למייל שאני מוציא. בואו ככה נלחץ על אימייל, כמו שראינו קודם. יש לי כאן ה-touch file, ובעצם האפשרות החדשה שלי, שזה related file, זה בעצם אותם דברים שהם קשורים, אותם קבצים שהם קשורים לאותה רשומה, לאותו קייס. זאת אומרת שאני לא צריך לעבוד פה קשה ולהתחיל לחפש בתוך הפולדרים שלי, בתוך האימיילים, בתוך המקומות שעשיתי את זה, יש לי את כל מה שקשור לאותה בקשה, באותו מקום, כל הקבצים שקשורים לאותה בקשה. בואו נעבור לדברים הבאים. דוחות ודשבורדים. דוחות ודשבורדים, כל מי שמכיר את הדוחות, את מכלול הדוחות של לייטנינג, עושה עבודה מצוינת לדעתי, אחלה פיצ'ר בתוך הלייטנינג עצמו, אבל יש כמה דברים קטנים ככה שאנחנו יכולים תמיד לשפר. דבר ראשון שאנחנו נראה, זה נושא הסאבסקרייבל דוחות, אוקיי? עד היום בעצם יכולנו לקבל איזושהי אינדיקציה על דוח, יכולנו לבחור פעם בכמה זמן אנחנו מקבלים את התוצאות של איזשהו דוח מסוים, על ידי סאבסקריפשן מה שנקרא, זה היה מצוין, אחלה אופציה, אבל למעשה הדבר היה לנו רק אפשרות לראות את זה על פי זמן מסוים, זאת אומרת, לא היה לנו אפשרות בעצם לראות, לעשות איזשהו תנאי, שלפיו אני מקבל איזושהי הודעה, זאת אומרת, לפעמים הדוח שלי מגיע לאיזשהו שלב מסוים, נגיד למספר רשומות מסוים, ואני רוצה להגיד לסיילספורס, אוקיי, בוא, ברגע שאני מקבל איזשהו מיילסטון מסוים, לאיזשהו שלב מסוים, אני מקבל איזשהו הודעה שהגעתי למקום הזה. אוקיי, אז עד היום זה לא היה, וזה משהו שסיילספורס מוסיפה ברליס הבא, דבר מאוד מאוד חשוב, מי שמתעסק בדוחות, יש לו ככה אפשרות לעשות את הדבר הזה. בוא נראה איך זה עובד. אוקיי, יש לי איזשהו דוח כאן, סתם איזשהו דוח שאנחנו יצרנו. בסדר, ועכשיו אני רוצה בעצם לעשות סאבסקרייב אליו, בעצם אפשרות לקחת את הדוח הזה ולקבל איזשהו מייל עליו, כדי שאני אוכל בעצם להתעדכן מה קרה באותו דוח הספציפי. אוקיי, אז עד היום היה לנו את נושא הסקדג'ואל, זה היה באמת נושא ככה כללי, לא היה אפשר לעשות איזשהו קונדישן, ועכשיו יש לנו קונדישנס פה, לוחצים כאן add condition to this report, כמובן כאשר בעצם מקבלים את הדוח כאשר כל הדברים, כל התנאים שאנחנו קבענו בעצם קיימים, בעצם נפגשים, בוא נראה איך זה קורה, אוקיי? אני בעצם רוצה כאשר יש לי יותר מ-4 רשומות כאן בתוך הדוח הזה, ברגע שאני מקבל יותר מ-4 רשומות, אז אני רוצה לקבל איזשהו דוח הזה, אני כבר עשיתי לעצמי איזשהו סאבסקרייב, כדי שתוכלו לראות ככה איך זה נראה, אני לוחץ סייב, ואז ככה אני מקבל איזשהו דוח, בואו נראה איך זה נראה ככה בצילום מסך, אוקיי, אז בעצם ברגע שזה מגיע למיילסטון הזה, אוקיי, אני אמרתי
איזשהו תנאי מסוים שזה מגיע ליותר מ-4, ואני מקבל מייל איזשהו דוח, אני יכול לבחור אם הדוח הזה יהיה דוח של בעצם יותר מצומצם או יותר רחב, ובעצם אני יכול לקבל פה איזשהו דוח, ולראות מה המצב הדוח שלי ומה הוא אומר. אוקיי, בוא נראה ככה עוד משהו, בעצם כל נושא החיפוש בתוך הדוחות, עד היום בעצם כדי לחפש בתוך הדוח לא הייתה פונקציה מובנית כזאת בתוך סיילספורס, היה איזשהו משהו כללי, היה אפשר להשתמש בתוך הבראוזר, אבל זה היה מאוד לא נוח ולא יעיל לדעתי. בעצם מהריליס הבא, סיילספורס מקבלת איזשהו, נותנת איזשהו אפשרות לחפש בתוך הטבלאות של הדוחות בצורה מובנית, עם פונקציה מובנית בתוך המערכת עצמה. בואו נראה ככה איך זה נראה. אוקיי, אז כמו שראינו, יש לנו את הדוח הזה, ובעצם בתוך הדוח הזה יש לנו כמה אפשרויות, קצת מידע. אם אנחנו לוחצים כאן על האפשרות של החיפוש, ואנחנו רוצים לראות איזשהו מידע כאן, אוקיי? סתם אנחנו נחפש איזשהו משהו, סתם את השם של האונר, כדי שנוכל לראות, אוקיי? זה הקייס הספציפי הזה, אנחנו דיברנו על הקייס הזה קודם, קייס נאמבר 2, סתם איזושהי דוגמה כמובן, וכמו שאתם רואים, בעצם המערכת מחפשת לנו בתוך הטבלה, כך שאנחנו נוכל לקבל בעצם את המידע שאנחנו צריכים בצורה מובנית ובצורה מהירה, ובתוך החיפוש הזה. הדבר השלישי שיש לנו בעצם זה בנושא הדשבורדים. הדשבורדים בעצם ככה הסידור בתוך הדשבורדים משתדרג, ובעצם מה שאנחנו יכולים לראות כאן זה איזשהו שידרוג קטן שסיילספורס עשה. בעצם עד היום כדי לסדר דשבורד, בתוך הקומפוננט של הדשבורד הייתה אפשרות לסדר, לעשות איזשהו סידור, זאת אומרת לסדר את ויזואלית את הדוח לפי איזשהו סידור מסוים, אבל זה לא היה מתוחכם במיוחד, היינו צריכים לעשות את זה רק על פי רקורד קאונט, והיום יש לנו איזושהי אפשרות נוספת, בעצם לפי השם של איזשהו רכיב מסוים. בואו נראה איך זה נראה. ובעצם הדבר השני שיש לנו זה שתי רמות של סידור, אנחנו יכולים לסדר גם לפי רמה א' וגם לפי רמה ב', לדעתי, ככה, בתוך הדשבורד עצמו, זה יכול לתת לנו אפשרויות ממש ממש טובות. בואו נערוך ככה את הדשבורד הזה, אנחנו הוספנו פה דשבורד מאוד, כמובן, אנחנו נלחץ כאן על Edit, וכרגע באזור הסידור הזה, Sort By, יש לנו Case Origin, בדרך כלל זה היה Record Count, ואני יכול לקחת Case Origin, זה פשוט, ויש לי כמובן, אם יהיה לי עוד אפשרויות סידור, אני יכול לסדר לפי עוד דברים מסוימים, וכמובן עולה או יורד, אוקיי? כמובן שאין לנו מספרים, אז זה לא רלוונטי כאן, אבל אני יכול לבחור עולה ויורד, וסורט ביי, ודן סורט ביי, זאת אומרת עוד רמה של סידור, ככה שהדשבורד עצמו יהיה כמה שיותר מסודר. אוקיי, אז זה הפיצ'ר הזה. אז ככה, מי שעוד יש לו שאלה לגבי הפיצ'רים שאנחנו הבאנו כאן, מוזמן ככה לשלוח לי מייל, יש כאן את המייל שלי, אתם מוזמנים תמיד להתייעץ ולשלוח מיילים אם יש לכם איזושהי שאלה לגבי הפיצ'רים. תודה רבה שהצטרפתם אלינו, שיהיה לכם קיץ נעים, קריר ושמח. תודה רבה.